זעזוע בקבוצת הכדורגל עירוני קריית שמונה. מאמן הקבוצה גילי לנדה, הוא הגיש אחר הצהריים מכתב התפטרות למנהל הקבוצה, רועי ברק, שלום. שלום, ערב טוב, ערב קצת פחות טוב לגילי לנדה. כן, מה קרה שם? קצת מפתיע, כבר אחרי 5 מחזורים, בסך הכל הקבוצה פתחה טוב את העונה, 2 ניצחונות, אקו, 2 הפסדים, ליגה אירופית, שלב בתים, אבל מסתבר, וזה גם מה שאומר היום איזה שרצקי, לא מדובר על פיטורים, על רקע מקצועי. כנראה שהשניים האלה לא הצליחו להסתדר. ברקע אנחנו כבר מתחילים לשמוע שחקנים שמספרים שגילי לנדה הוא לא ממש הסתדר עם השחקנים, עם חלק מהם, חלק מהבכירים כנראה, קצת הפריעו לו בדרך. קצת סיפורים שדלפו לתקשורת, כמו הניפוי של דני עמוס בגלל איחור. כן, זה התחיל כבר בשבוע שעבר עם איזה עימות בין דני עמוס לאדריאן רוטשט באימון. זה דלף לתקשורת. בכלל שרצקי טוען שגילי לנדה מתחילת העונה מדליף לתקשורת כל הזמן. זה הכעיס אותו מאוד. לאחר מכן דני עמוס איחר לאוטובוס שיצא למשחק ב5 דקות. גילי לנדה הוא החליט לנפות אותו מהסגל, וזה כנראה היה הקש. שרצקי אדם מאוד דעתן, וכנראה שהשניים האלה לא יכולים להמשיך לעבוד ביחד. יחסים אחורים בין המנהל למאמן. למה זה נשמע לי מוכר? מפני שזה סיפור מוכר, מפני שזה מוכר. רן בן שמעון רק לפני כמה חודשים, אמנם סיים עונה, לא אחרי 5 מחזורים, אבל באמת רק לפני כמה חודשים. אז באמת, שרצקי הוא אדם מאוד דעתן, יש לו דעה, הוא אוהב להתערב, הוא איזשהו קונטרול פריק, ולא לכל מאמן זה מתאים, ולא לכל אדם זה מתאים, וכנראה שלגילי לנדה זה לא יתאים. אז תחת הלחץ הזה, קריית שמונה גם מתכוננת לשחק מחר, מסיבת העיתונאים שמחויבת, נמצאת כרגע, מתקיימת כרגע בקריית אליעזר, אנחנו רוצים לעבור בשידור חי, לשמוע את הדברים שקורים שם. כמו ברקדי, זה משהו שהוא נובו, זה ונו, זה היה סורפריז, לג'ואר eux-mêmes ont reçu donc l'information il y a très peu de temps et comme ils sont tellement dans l'entraînement, dans les préparations pour le match de demain contre Lyon, ils n'ont même pas eu l'occasion donc d'y penser, de s'arrêter. Le match de demain est un match très important, c'est un match dur. נסביר, המשחק נגד ליון, מחר. כן, וברקע הדברים, משחק סופר חשוב, מחר מול ליון, קבוצה אימפריה צרפתית, קבוצה שזכתה ב7 אליפויות בעשור הקודם, הגיעה לחצי גמר ליגת האלופות בשנת 2010, קריית שמונה עם תוצאה פנטסטית מול אתלטיק בלבאו לפני שבועיים במחזור הראשון, וכל זה קשה לדעת מה יתפתח. כן, מעניין באמת איך זה ישפיע מחר במגרש. אנחנו נחכה ונראה, גם נעקוב כמובן אחרי שמות מועמדים להחלפה. רועי ברק, תודה. תודה לך. תודה רבה.